שלום לכולם. בסקירה ההיסטורית שלנו את הקהילה של יהודי בבל, הגענו לפתחה של המאה ה-20, זמן מעניין של מפגש עם המודרניזציה ועם תרבות המערב. אנחנו שמחים ומתרגשים לארח פה איתנו את הדוקטור דפנה דורי. שלום רב דפנה. שלום. אנחנו נשמח לשמוע ממך אם תוכלי לתאר לנו בעצם עד כמה הקהילה היהודית הייתה מעורה בחיים הכלליים בחברה בעיראק. הם חיו 2,600 שנה במרחב הזה, ובתקופה שאנחנו מדברים עליה הם דיברו ערבית בניב היהודי, אבל הם גם הבינו את הניב המוסלמי, והיו קשרי מסחר, היו קשרים במוסדות חינוך, כמעט בכל תחום שאתה מסתכל, היו קשרים בין יהודים ובין החברה הכללית. מה ייחד את היהודים מבחינה מוזיקלית? קודם כל, במה שנקרא המקאם העיראקי, שזו המוזיקה הקלאסית של עיראק, מה שנקרא, הייתה להם בלעדיות בתחום הליווי הכלי. אז היו זמרי מקאם, שרובם היו מוסלמים, אבל היו גם הרבה יהודים, אבל הליווי הכלי היה בבלעדיות של הנגנים היהודים עד נגיד עד תחילת המאה ה-20, גם אחר כך הם עדיין היו מאוד דומיננטיים. אז זה תחום אחד, המקאם העיראקי. תחום נוסף זה המוזיקה המודרנית, מה שנקרא, מסוף שנות ה-20 ועד 1950, עד שרוב הקהילה עזבה. גם בתחום הזה הייתה בולטות מאוד גדולה של יהודים, גם כמלחינים, גם כנגנים, גם זמרות, גם סוכנים של חברות תקליטים, בעלי מועדוני לילה, ששם בעצם התרחשה המוזיקה החדשה הזאת בעיקר. אז גם שם אנחנו רואים בולטות מאוד גדולה. זה מתבטל בדברים למשל כמו המשלחת העיראקית לקונגרס קהיר ב-1932, קונגרס המוזיקה, שבו כל מדינה ערבית או מוסלמית מהמרחב שלחה את הנציגים, והרוב המכריע של הנציגים במשלחת העיראקית היו יהודים. וגם כשהוקם רדיו עיראק ב-1936, אז ליהודים היה תפקיד מכריע בצד המוזיקלי של תחנת הרדיו הלאומי. כך שבאמת היה להם תפקיד וחלק מאוד מאוד חשוב בחיי המוזיקה בעיראק. גם מאזינים ענינים, למשל, שידעו איך להקשיב למקאם העיראקי, וגם בתחום של מה שנקרא מוזיקה עממית, למשל מוזיקאיות וזמרות יהודיות שהופיעו גם בקהילה וגם בחברה המוסלמית. אז כאמור, ליהודים היה חלק חשוב בחיי המוזיקה בעיראק כבר לפחות מהמאה ה-19, זה אנחנו יודעים בטוח, כנראה גם הרבה לפני כן. וגם במעבר למוזיקה המודרנית במאה ה-20, ואני אציין מוזיקאים ששימשו גם כנגנים וגם כמלחינים מהקהילה היהודית. אז קודם כל עזרא אהרון, שאומנם עזב את עיראק ב-1934 והתיישב בארץ ישראל, האחים סלח ודאוד אל-כוויתי, שהיו גם נגנים וגם מלחינים וגם יזמים בתחום המוזיקלי, יוסף זערור, שהיה נגן קנון וגם מלחין, דאוד אכרם, סלים דאוד, סלים זיבלי, שנקרא גם סלים מנור, ועוד רבים אחרים. מבין הזמרות נזכיר כמובן את סלים המורד, שנקרא גם סלים הפאשה, שהיא הייתה דיבה של המוזיקה העיראקית, והיא הייתה יהודייה. הייתה גם סולטנה יוסף היהודייה, שקיבה סלח, נזימה איברהים, היו המון זמרות יהודיות. את יכולה לתאר לנו איך נראו היחסים האלה עם החברה הערבית, איך למעשה נראתה האינטראקציה? כמו שהזכרנו, בתחום המקאם העיראקי ניגנו ושרו ביחד, הופיעו יחד. הקהל היה הרבה פעמים מעורב. היו זמרות ונגניות יהודיות שנקראו דקקת, כלומר
מתופפות באופן מילולי, והן הופיעו בשמחות, בעיקר אצל יהודים, בברית מילה, בר מצווה, חתונה, חינה, בעלייה לרגל, יש הרבה קברי נביאים בעיראק, והן הופיעו גם בבתים מוסלמים. עכשיו, כשהן הופיעו בבתים מוסלמים זה היה רק בפני נשים, ואת השירים שלהן בניב היהודי הן או שהשמיטו או שהן שרו את זה עם מילים אחרות בניב המוסלמי. היית אומרת שהשיתוף הזה של נשים, התפקיד הזה, המשמעות הזאת שנוצר מקום לזה, זה השפעה של מודרניות? במקרה של הדקרקה דווקא לא, דווקא הן דעכו לקראת שנות ה-30 וכבר פחות הזמינו אותן לאירועים, זה היה יותר תפקיד מסורתי, אבל מה שכן, אם אנחנו מדברים על המודרניות, אז אם בתקופה העות'מאנית, הספירה נגיד הציבורית, כללה בתי קפה לגברים בלבד, שגם הופיעו בהם גברים בלבד, אז מתקופת המנדט, ככה ממלחמת העולם הראשונה, התחילו להגיע זמרות, קודם כל מחוץ לעיראק, שהתחילו להופיע בבתי קפה כאלה מול קהל גברי, ויותר מאוחר גם זמרות עיראקיות התחילו להופיע, ביניהן הרבה זמרות יהודיות, ובהדרגה, הייתי אומרת כבר משנות ה-40, אנחנו גם אפשר לראות גם נשים בקהל, שזה היה עוד חידוש. המעבר הזה למוזיקה המודרנית, מבחינה מוזיקלית, את יכולה לתת לנו תיאור שלו? בעבר, חלק מהמקאם העיראקי נקרא פסטה, שזה מזכיר אולי את המילה בסטה, הטורקית, שזה סוג של שיר קליל יותר, שנכנס בתוך המקאם העיראקי, בין הקטעים היותר כבדים. וזה היה שיר פשוט, ניגנו את המנגינה, הכלים ניגנו באוניסון, אבל משנות ה-30 נגיד, סוף שנות ה-20, תחילת שנות ה-30, מלחינים, בעיקר כמו סלאח אל-כוויתי, קודם כל לקחו את הפסטות האלה וחיברו להם הקדמה כלית מיוחדת, חיברו אינטרלודים בתוך השיר, בתוך הפסטה, וסלאח אל-כוויתי בעיקר הפך את הפסטות הישנות האלה לשירים בפני עצמם, שהושמעו ברדיו על גבי תקליטים במנותק מהמקאם. חוץ מזה, הוא עצמו וגם מלחינים אחרים הלחינו שירים חדשים, ששוב הייתה להם הקדמה כלית, וגם האינטרלודים הם היו ככה בדיאלוג עם הקו הקולי, והוא עשה לפעמים הקדמה בתבנית קצבית, כלומר בעיקר שהוא שונה מהעיקר של השיר, שזה היה חידוש באותה תקופה. במצרים זה כבר היה קיים, אבל בעיראק זה היה חידוש מאוד גדול. וגם אחר כך, שוב, כמה מלחינים, אבל בעיקר סלאח אל-כוויתי, לקחו גם אבו-דיאת. אבו-דיה זה היה שיר, אפשר לומר בסגנון כפרי, עממי, עיראקי, והוא גם איבד אותן בצורה כזאת שהם הפכו להיות מקובלים יותר גם בזירה העירונית, בהקלטות ובהופעות. אלה שירים שכבר מצאו את עצמם משודרים ברדיו, ושאנשים ממש... בדיוק, זאת אומרת שגם הקהל העירוני התחיל להתחבר אליהם יותר בזכות העיבודים החדשים האלה. אי אפשר לדבר על המוזיקה והמודרניות בלי להזכיר את אמצעי התקשורת, אז עצם שידור השירים האלה ברדיו נתן להם מעמד חדש. הזכרתי קודם את מועדוני הלילה, שהם היו הזירה העיקרית של המוזיקה החדשה בתקופה הזאת, וגם הם תרמו להתפתחות מוזיקה. כלומר, בעלי המועדון ביקשו מהנגנים או מהמלחינים לחבר קטעים כליים שיוכלו לנגן בין השירים, למשל כדי ללוות רקדניות או כהפוגה בין שירים. כלומר, כל המערך המודרני של איפה מבצעים מוזיקה, איפה מקשיבים למוזיקה, תרם להיווצרות סוגים חדשים של מוזיקה שהיו פחות מוכרים בעיראק.
אם קודם נגיד בבית הקפה העות'מאני ניגנו סמאי ובשרה וכל מיני צורות עות'מאניות, אז עכשיו התחילו לשמוע גם מה שנקרא קיטעה מוזיקיה, שזה צורות חדשות, יותר פחות כבולות לצורות העות'מאניות במוזיקה כלית. אולי תוכלי להגיד מילה לגבי כלי הנגינה עצמם? אז גם בכלי הנגינה אנחנו רואים פה מעבר מהתקופה העות'מאנית, שבה מה שהיה בולט בעיראק היה צ'אלרי, מה שנקרא צ'אלרי, שזה ההרכב שליווה את המקאם העיראקי, שאלה כלים שהם יותר קרובים נגיד לפרס או למרכז אסיה, הסנטור, הג'וזה, שזה כינור שהיו מחזיקים ככה על הירך, ואנחנו רואים מעבר למה שנקרא תחת, שזה ההרכב המוזיקלי הערבי בשאר ארצות המשריק, שזה קנון במקום סנטור וכינור מערבי במקום ג'וזה, וגם הוסיפו צ'לו והוסיפו נאי, כלומר את החליל הערבי להרכב הזה, אפשר לומר משנות ה-20 והלאה. חברי הקהילה והמוזיקאים עוזבים את עיראק בסופו של דבר. אולי ברגע הזה, אולי רגע נעשה איזו סקירה של איך זה נראה באותו רגע עצמו, לפני שנדבר על מה קורה אחרי זה בארץ ישראל. שנות ה-30 וה-40 בעיראק היו בשביל הקהילה היהודית מצד אחד שנים של הגבלות, ואפילו רדיפות, כולל הפרהוד, הפוגרום שהיה ב-1941, הגבלה של מספר הסטודנטים היהודים באוניברסיטאות וכו'. מצד שני אנחנו עדיין רואים, אפשר לומר סגסוג, גם מבחינה כלכלית, היה אפילו יהודי שהקים בנק חדש עוד בשנות ה-30, ובעיקר מבחינה מוזיקלית אנחנו רואים הצלחה מאוד גדולה של מוזיקאים וזמרות יהודים. רוב בתי הקולנוע בבגדד בשנות ה-40 היו בבעלות יהודית. הסרט הראשון העלילתי שהופק בעיראק ב-1947 היה כמעט על טהרת הצוות היהודי. כאמור ברדיו, אפשר לומר שסלאח אל-כוויתי בתפקידו כאחראי על המוזיקה ברדיו, הוא בעצם עיצב תודעה לאומית עיראקית דרך המוזיקה. אז יש כאן באמת דו משמעות בשנים האלה. מצד אחד הרבה קושי והרבה מגבלות, ומצד שני הצלחה וסגסוג. ואז ב-1950-51 רוב הקהילה היהודית עוזבת לישראל. הם הגיעו למדינה שבה השפה הערבית והתרבות הערבית נחשבו לשפה של האויב ונחשבו לתרבות נחותה. ואם בעיראק הם עיצבו את מדינת הלאום החדשה, הרי שכאן בישראל הם נחשבו להפרעה ליצירת האתוס הלאומי הציוני. ואם בעיראק, כמו שאמרנו, המוזיקה איחדה את כל הקבוצות האתניות והדתיות, אפשר לומר שבישראל המוזיקה העיראקית הפכה לסמן שמבדיל את הקהילה העיראקית גם מיוצאי ארצות האסלאם האחרים, וגם כמובן מהמוזיקה של יוצאי אשכנז. וגם בעיראק היהודים היו מיעוט דתי, אבל הם היו חלק מהרוב התרבותי, ולא רק חלק, הם אפילו עיצבו את התרבות של הרוב. בארץ היה מצב הפוך, הם הפכו להיות חלק מהרוב הדתי, אבל מבחינה תרבותית הם הפכו לשוליים של השוליים. כלומר, אם המוזיקה והתרבות הערבית בתוך המגזר היהודי בישראל היו שוליים, אז העיראקים הם היו אפילו שוליים של הערבית. וגם הם איבדו בישראל את מיליוני המאזינים שהיו להם בארצות ערב, והקהל כאן מכל מיני סיבות, לא רק בגלל שהוא היה מצומצם יותר, הוא היה גם כבר קהל פחות ענין, פחות מבין. אז גם המוזיקה שהם יצרו כאן, אפשר לומר, כבר כיוונה לקהל שונה, לרמה אחרת, לכיוונים אחרים מאשר בעיראק. אבל בכל זאת חייבים לומר שהמוזיקאים היהודים בעיראק המשיכו ליצור כאן מוזיקה.
נכון שהיו קשיים מאוד גדולים, נכון שהם ירדו מגדולתם, אבל הם העתיקו את הפעילות שלהם מעיראק לישראל, כמו שהם הופיעו שם במועדוני לילה, הם הופיעו גם כאן. הם הופיעו בשמחות משפחתיות, גם בעיראק וגם כאן. הם הופיעו ברדיו, גם בישראל, והם שימשו מקור מאוד חשוב לנחמה לכל הקהילה של יוצאי בבל, שהתרפקה על התרבות שהייתה להם בעיראק. איך זה היה לגדול בבית של אמא שלך, סועד? אז אני אפתיע אותך, אמא שלי, סועד דורי, אני בכלל לא ידעתי שהיא שרה כשהייתי ילדה. היא כנראה בתור ילדה היה לה קול יפה. האגדה מספרת שהיא הייתה עומדת על השולחן של המורה בבית הספר בבגדד ושרה לכיתה. אבל בארץ, מכל מיני סיבות, זה לא הסתייע, והיא אף פעם לא שרה בפרהסיה. וכשהוקם המרכז למוזיקה מן המזרח בירושלים ב-1996 או 7, ואני התחלתי ללמוד שם, היא פתאום ראתה שיש כאן אפשרות, ואז גם היא התחילה ללמוד שם, והיא התחילה להופיע, וממש זאת הייתה ככה פריחה מאוחרת שלה כזמרת. מרתק. אז תודה רבה דפנה. תודה לך. אנחנו מאוד שמחים ומעריכים את זה שבאת לפה. היה מאוד מאוד מעניין לדבר איתך. להתראות.